פסיכולוג הכלבים הנודע, שיש לו ספרים וסדרת טלוויזיה משלו, הוא מקור ההשראה של ג'ף מגבעת חן שבשרון. הלוחש לכלבים הישראלי הקים עם רעייתו פנסיון דלוקס, לידידו הטוב של האדם. עינב כץ יצאה בעקבות ההולכים על ארבע והתקשתה להדביק את הקצב. כלב, כמו זאב, זה חיית להקה. והם פורחים בתוך משפחה של כלבים, משפחה של אנשים, תחת שליטה של מנהיג. ברוכים הבאים להוליווד, מרכז התנהגות ובית נופש לכלבים בגבעת חן. כאן חיים בלהקה כ-20 כלבים מגזעים שונים. הם מקבלים טיפול מיוחד מג'ף ויעל מורגן, אשר אימצו את שיטתו של הפסיכולוג ומאלף הכלבים סיזר מילן. That will be perfect for me to evaluate how wounded he is psychologically. זו שיטה הטבעית של הכלבים, שזה בעצם זה מכבד את השפה והפסיכולוגיה של הכלב, ולפי כל כלב האישיות שלו מתנהגים אליו בצורה מכוונת כדי לעזור לו להשתקם, להיות מאוזן. יושבים יפה ומחכים בסבלנות לאוכל שלהם. בעצם הם לומדים לכבד את עצמם ולומדים לכבד אותנו. לפעמים אנחנו מפספסים את הקטע של תחת שליטה של מנהיג, כי אנחנו מסתכלים עליהם כמו חברים קטנים, ילדים קטנים, בובות שקמו לתחייה, בובות פרווה. לפנסיון הזה מגיעים כלבים שיש להם בעיות התנהגות וכלבים שנשלחו להמתות חסד בגלל תוקפנות. גם בעלי הכלבים יקבלו כאן הדרכה איך לשמר את מערכת היחסים שלהם עם חברו הטוב של האדם. כלב אגרסיבי זה לא כלב שנולד אגרסיבי. הוא הגיע לזה באמצעות הבעלים שלו. עצם העובדה שהם פינקו אותו יותר מדי. רק על הידיים, בתוך המיטה, כל הדברים האלה מובילים לכלב דומיננטי. הפינצ'ר הזה, פאקו שם, למרות שהוא קטן, הוא היה אחד מהכלבים הכי אגרסיביים שראינו. ולקחנו אותו, ואחרי 5-6 חודשים של חינוך, של להקה, הצלחנו לשקם אותו, והתאהבנו בו כל כך, ממש התאהבנו בו, שאימצנו אותו ככלב שלנו. ג'ף ויעל חיו בארצות הברית כמה שנים, שם הם התחילו לקרוא ספרי פסיכולוגיה על כלבים, וצפו גם בסדרת הטלוויזיה הלוחש לכלבים. אז הם החליטו ליישם את השיטה גם בארץ. אנחנו מבינים שאהבה זה לא רק מגע פיזית, זה לא רק מילה יפה. אהבה זה טוטלי, אהבה זה לספק את הצרכים של האחר.